שלום, הסרטון עבר על אינטגרל כפול, עולה לתרגיל בנושא. חשב את האינטגרל הכפול x כפול קוסינוס xy dx dy, כאשר r הוא התחום המוגבל על ידי x שווה 1, x שווה 2, y שווה פי חלקי 2, ו-y שווה 2 פי חלקי x. אז קודם כל נצייר את התחום ונחשוב איך אנחנו נעשה את הסדר אינטגרציה. אז אוקיי, זה מערכת הצירים, יש לנו את x שווה 1, זה ישר שמקביל לציר y, x שווה 2, ישר שמקביל לציר y, y שווה פי חלקי 2, ישר שמקביל לציר x, ו-y ששווה 2 פי חלקי x, זאת היפרבולה ששואפת לאינסוף על ה-y, וששואפת ל-0 על ה-x, משהו כזה. אגב, יש לה גם את החלק פה, ברביע השלישי, אותו דבר, משהו סימטרי פה, אבל הוא לא רלוונטי, כי אנחנו מדברים על השטר, על התחום שמוגבל, ופה אין לי את הישרים האלה בכלל, את הישרים הרלוונטיים, אז לא יהיה לי שום תחום שמוגבל, אז התחום שמוגבל והחלק העיקרי של ההיפרבולה הוא רק ברביע הראשון. וזה התחום שאני עכשיו מסרטט. כאן. הנה סימנתי אותו. טוב, עכשיו נשאל את השאלה, איך נעשה, נמחוק את הכל, איך נעשה את הסדרי אינטגרציה. עכשיו, אני אתן שתי סיבות למה אני רוצה לעשות את הסדרי אינטגרציה dy dx. לא dx dy כמו שכתוב. אחת מהם היא שאם אני אקח dx dy, אז זה ישרים, אם ה-y הוא הגבול החיצוני, זה אומר לי ישרים שמקבילים, יש לי חצים שמקבילים לציר x, חצים כאלה, כן? בין הגובה הזה בתחום לגובה הכי גבוה בתחום. חצים מקבילים כאלה אמורים למלות לי את השטח. הבעיה היא שאם אני עושה חצים כאלה, אז חלק אחד שלהם מתחיל בסגול פה, בקו x שווה 1, ומסתיימים בהיפרבולה, וחלק שני מתחילים בסגול ב-x שווה 1, ומסתיימים ב-x שווה 2. זאת אומרת, אני צריך לחלק את החצים האלה לשתי סוגים, ולא בא לי לעשות את זה. הסיבה השנייה קשורה לעובדה שלא בא לי לעשות אינטגרציה בחלקים. ואם אני אעשה dx dy, אני צריך לעשות אינטגרציה בחלקים. טוב. אז בוא נעשה חצים אופקיים. חצים אופקיים, חצים אנכיים. בחצים אנכיים, החיצוני שלי זה כאמור dy dx, x הוא החיצוני, אני זז מ-x שווה 1 עד x שווה 2 עם חצים אנכיים. בחצים האנכיים הם בבת אחת, כולם מתחילים בכתום, שזה y שווה פי חלקי 2, ומסתיימים בהיפרבולה. כל החצים. אז זה היתרון מלעבור לשתי סוגים של חצים, לסוג אחד של חצים. כאן כל החצים מתחילים ב-y שווה פי חלקי 2 ומסתיימים בהיפרבולה. חוץ מזה שעומת נראה, האינטגרציה תהיה יותר קלה, היא תהיה פונקציה ונגזרתה. זו עומת נראה, אבל בינתיים בוא נרכיב את האינטגרל, את הגבולות שלנו. אז אנחנו אומרים, החיצוני שלנו זה x והוא זז בין 1 ל-2. כן? לכל x בין 1 ל-2 אנחנו מעבירים חצים אנכיים, והם מתחילים בישר y שווה פי חלקי 2, ומסתיימים בהיפרבולה y שווה 2 פי חלקי x. אז כל ה-x'ים זזים בין 1 ל-2, ה-y'ים זזים בין פי חלקי 2 ו-2 פי חלקי x. עכשיו אחרי שעשיתי את זה, בניתי את האינטגרל שלי, בוא נחשב אותו. וטוב, החלק ראשון שלנו היה שאנחנו רצינו רק סוג אחד של חצים, ובשביל לעשות את לבנות את האינטגרל בבת אחת ולא לחלק אותו לסוגים שונים של אינטגרלים של חצים. והחלק השני הוא שבאמת האינטגרל עצמו, הקדומה שלו יותר קלה, אז בוא נראה באמת למה זה קורה. אם אני עושה אינטגרל לפי y, ה-x שלי הוא קבוע. ואז אני שימו לב, שיש לי פה פונקציה ונגזרתה מהצורה של f tag כפול קוסינוס f. שהאינטגרל פונקציה ונגזרתה פה הוא סינוס f יוצא. למה זה באמת קורה? אם f שלי זה x כפול y, הנגזרת שלו לפי y זה יוצא x. זה באמת קוסינוס f כפול f tag, כל עוד אני עושה את האינטגרל לפי y. אז זה באמת האינטגרל הזה יוצא, אמרנו סינוס f, שזה סינוס xy. אלה הגבולות אינטגרציה, אני מזכיר לכם, אני מציב אותם ב-y, עשיתי את זה לפי y. אז כשאני אציב 2 פי חלקי x, אז כפול x זה יצא 2 פי, אז סינוס 2 פי זה 0, כשאני אציב פי חלקי 2, זה יצא סינוס פי חלקי 2x. כן?
ומינוס, כי זה הגבול אינטגרציה התחתון. עכשיו אני עושה אינטגרל לפי x, אז האינטגרל של מינוס, מינוס סינוס זה קוסינוס, אז זה קוסינוס פאי חלקי 2, פאי x חלקי 2, לחלק לנגזרת הפנימית, הנגזרת הפנימית היא פאי חלקי 2, בין 2 ל-1, עכשיו צריך להציב ב-x 2, אז נקבל קוסינוס פאי, שזה מינוס 1, כשנציב 1 נקבל קוסינוס פאי חלקי 2, שזה 0. אז זה סך הכל מינוס 1 חלקי פאי חלקי 2, שזה מינוס 2 חלקי פאי. זהו, אנחנו סיימנו. בהצלחה.